ננה אהובה ויקרה שלי, היום את חוגגת 70 שנה של אור, בריאות וחום. אני רוצה להודות לך על מי שאת, על מה שאת, שתמשיכי להיות איך שאת, מלאת אהבה, נתינה, ושכל הנכדים תמיד יהיו סובבים סביבך. אני אוהבת אותך המון המון המון. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסמירה, לאמא סמירה, אמא, עגלה שמח, אמא. וזלה פורח, יום הולדת ליקירתי. אמא, אז זו הברכה של סמי ואנחנו נדחפנו, אז עכשיו סמי יברך. אני אעשה את זה מאוד מאוד ארוך. מזל טוב. אמא, הרבה מזל טוב, אוהבים אותך. שתפסיקי לעשן, אמן! ושנזכה ליהנות ממך עוד הרבה הרבה שנים, בעזרת השם. ולשמח אותך. אמא, אנחנו אוהבים אנחנו אותך. אוהבים אותך מאוד מאוד. אבא, בוא נעשה לב אני ואתה לאמא. תעשה לב, תעשה לב. תביא את היד השנייה. Love you, ננה. לאמא ולסבתא המיוחדת בעולם. ביום הזה אנחנו רוצים לעצור רגע ולומר לך תודה. תודה על הלב הענק, על החום, על הנתינה והאהבה האינסופית שאת מרעיפה על כולנו בכל יום מחדש. אשת חיל מאמצע ורחוק מפנינים מכרה. עוז והדר לבושה ותשחק ליום האחרון. אין ספק שזו את. יקרה ונדירה מכל, מלאה בכוח ובאצילות, ושמחת חיים שמאירה את כולנו. מאחלים לך בריאות טובה, אושר גדול, שפע של נחת, שתמשיכי להיות הלב הפועם של כל המשפחה שלנו עוד שנים רבות וטובות. אמן. מאחלים משפחת משיח. حبيبي هاتيلاتي بنفسك ننزلك مني تزعل يا كل زعل الدنيا كلها وانا مبرور نحسك حبيبي ابتسم ادي اعصابك خلي راسك بين ايديا وخد بوسة صلح مني كافة تدلل عليا دلل عليا دلل عليا ما يبك ربي من سمك واجمل هدية راح الأشرى ودلك واحد أشرى شو تعال بوسني كما أبوسك عيوني يا جميل يا جميل يا جميل على حبك أعطي جميل لبنية حلوة لبنية كل أحنية وطيب مني الشوكولاتة والخمر بستا وباكيتا وبيا شيلانة بيا يعني بيا شيلانة بيا راحت تشتك مني الجدأة ما عرفنا الجدأة يا حلالي متكحمين تريخنا دماغ אמא סמירה, אני הבן השביעי שלך, את עשית ועושה מעל ומעבר בשבילי. אין לי איך לתאר את זה, אין לי איך להעריך את זה, אין לי איך להבין את גודל מי שאת ומה שאת בחיים שלי. את האור שלי. את הבאת אותי עד גיל 36 ואת עדיין שמה, ובשבילך אני תמיד הילד הקטן. אני רוצה להגיד לך תודה רבה. מאחל לך אושר, בריאות, נחת, רוגע, שלווה. הגעת לגיל 70, תורידי קצת רגל מהגז,
תשמרי על עצמך, תדאגי לעצמך, אנחנו כאן, אנחנו נעשה הכל בשבילך, אבל את צריכה להבין שאת צריכה להתחיל לעשות ולעזור לנו לעזור לך. אוהבים אותך, מאחל לך אושר, בריאות, נחת, רוגע, שלווה, אני תמיד כאן, בזכותך אני קם עם חיוך על הפנים, ואני מרגיש שיש לי איזשהו משהו שאין לאף אחד. את האור שלנו, את מלכדת אותנו, ובזכותך לא יודע מה היה קורה. ננה האהובה שלנו, אני לא אשכח באופן אישי את כל מה שעשית עבורי ושעשית עבור שיילי ורומי וססי. את הראשונה לבוא לעזור לנו בכל דבר שאנחנו רוצים. אנחנו, כמו שאמר ססי, עכשיו הגעת לגיל שאת צריכה לדאוג לעצמך, לשמור על עצמך, ואנחנו פה תמיד לצידך, כל מה שתרצי. את האור שלנו, וכמו ששקד אמרה, ולא המשפט האיקוני, בלעדייך אנחנו בית שימוש. שיילי, את רוצה להגיד מזל טוב לננה? תגידי מזל טוב. טוב, ננה. תתני לה נשיקה. תעשי לב, תעשי לב. וגם רומי מוסרת מזל טוב. מזל טוב. לא לשכוח, מי מספר 2? בבא מספר 2 שלנו. את מספר 1. לסמירה, סמירה יקרתי, אשתי היקרה, שיהיה לך מזל טוב ליום ההולדת. תאמיני לי שאני אוהב אותך, אבל את מרגיזה אותי תמיד, ושוב אני מוותר לך. שיהיה לך כל טוב, שמחה, חיים ארוכים, וכמו שאומרים עד 119. הרבה מזל טוב ליום הולדתך, הרבה אושר ואושר עד 120. ננה, מזל טוב עד 120, את הסבתא הכי טובה בעולם, ושיהיה לך חג בריאות, אוהבת אותך. דודה שלי היקרה, היום יש לך יום הולדת, שיהיה לך מזל טוב, בריאות, אושר, נחת, אריכות ימים ושנים. את אפילו לא יודעת כמה אני אוהבת אותך. השם ישמור אותך, אמן. זכינו בך, באמת שזכינו בך. אין דברים כאלה, השם ישמור אותך עד 120, דומק בלפרח, אמן, אמן, אמן. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לננה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לננה. אמא היקרה, האהובה שלי, אני אוהבת אותך מלא, אני מאחלת לך שתהיי מאושרת ותהיי בריאה, ואת אמא מדהימה, לא יכולתי לבקש אמא יותר טובה ממך, אני אוהבת אותך הכי הרבה בעולם, תודה על כל מה שאת עושה בשבילנו ולמעננו, אנחנו זכינו בך. המון מזל טוב עד 120, אוהבים אותך, אושר, בריאות. מזל טוב, את סבתא טובה, אנחנו אוהבים אותך, תודה עלייך. דניושה. מזל טוב זנוש, את בין הסבתות הכי טובות בעולם, את הסבתא הכי טובה בעולם. מספר? 1. שירה. אין כמוך, אוהבת אותך, מזל טוב. שירו לה. מזל טוב עד 120, אני אוהבת אותך. אמן שתהיי בריאה, אוהבים אותך, יש לך לב זהב ואני אוהבת אותך. ננה! הלב שלי שייך לך. רק לך, רק לך. את מספר 1. כולם ביחד. נאמבר כי 1. ננה מספר 1. דודה זמירה היקרה, שמעתי שהיום יש לך יום הולדת, אז רציתי להגיד לך המון מזל טוב, אושר, בריאות, הצלחה. אוהבת אותך הכי שיש בעולם, ואת דודה מדהימה. אלוהים ישמור אותך ותהיי בריאה, יום הולדת שמח ואוהבת הכי שיש. לננה סמירה, היקרה והאהובה שלנו, מזל טוב, עד 120, מאחלים לך בריאות, אושר ואושר, שתגשימי את כל משאלות ליבך, שתמשיכי להיות הסבתא הכי טובה בעולם. שתהיי כל מה שאת רוצה להיות, ושיהיה לך נחת מהילדים ונחת מהנכדים.
ואנחנו מאוד אוהבים אותך, ותודה על מי שאת ומה שאת בשבילי ובשביל דניאל. ותודה רבה לך על הכל. מזל טוב! מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך, הנה גם ג'אן ג'אן.